גם אם מישהו עדיין חושב ומאמין שהוא גוף פיזי, רק תבינו שהנפש בתוככם התודעה לא מתה, גם כשהגוף מת. אז יהיה לכם פחות פחד לאבד את הגוף, אם תבינו את זה. הרי ההזדהות היא במחשבות על הגוף, לא באמת עם הגוף. המחשבה לא נצמדת לגוף. אז אם תבינו את זה שהגוף הוא רק מלבוש, רק בגד שמכסה על התודעה, על הנשמה עצמה, הנשמה לא מתה. אז כשהגוף מת, הנשמה משתחררת, נפטרת מאותו מלבוש, והיא תבחר עוד אחד. היא תחכה בתור עד שהיא תקבל עוד אחד בשביל להשתחרר מההזדהות שזה בתודעה עצמה, בנשמה עצמה, לא בגוף. ואז יותר קל עם כל התהליך של הפחד לאבד את הגוף הגשמי, כאילו אני לא אמשיך להתקיים. אם נסתכל על זה שני רבדים, מי שאני תמיד קיים, הוא בכלל לא קשור לזה, כן? כי הוא מעבר למחשבה, והמחשבה, הנשמה, היא בעצם לא תלויה בגוף הפיזי. רק מי מפחד לאבד את הגוף הפיזי? לא הנשמה. האגו שמזדהה עם הגוף כמישהו, כן? כעצמי. למה? כי האגו נוצר, האגו, האישיות, למרות שהיא גם מתגלגלת, כל פעם אוספים עוד אישיות ועוד אישיות ועוד אישיות ועוד עוד נואנס של אישיות. רק האישיות, האגו, של שם מסוים לצורה מסוימת בגוף פיזי, נוצר כתוצאה מהגוף הפיזי. מה זה אומר? הנשמה בעצם יצרה את הגוף הפיזי, ועכשיו כשהמחשבה אני מזוהה עם הגוף הפיזי הספציפי המסוים, היא אומרת, אני הגוף הזה, זה מי שאני, ואני יש לי העדפות ויש לי רצונות והמחשבות הן שלי, וזה אני. זה אישיות חדשה, זה אגו. האגו תמיד מפחד לאבד את האובייקט, כי הוא מאמין שהוא האובייקט הזה, והוא נוצר והתהווה כתוצאה מהאובייקט הזה. כלומר, האובייקט היה הסיבה והאגו הוא התוצאה. הנשמה הייתה הסיבה לגוף, אז הייתה השתלשלות. אז ברגע שמבטרים על האגו, אי אפשר לוותר על האגו. לא מבטר. למה? כי האגו, כי האגו לא באמת קיים, אתה לא מוצא ישות כזאת. מצאת האגו? איך הוא נראה? הקול הזה שאומר מה לרצות או מה לא לרצות, או מתווכח עם דברים מסוימים, זה האגו. אוקיי. רק אתה לא יכול לראות שום דבר חוץ מאו לשמוע אותו מדבר, רק אתה, ואתה, אם אתה אומר, הנה אני יודע מה זה, זה בעצם איזו תמונה מנטלית של הגוף הפיזית, כי זה גם קורה בחלום, ואז זה כל הרצונות, כל העדפות והפחדים שיש. זה בעצם המכלול של האגו. ברגע שמבינים את זה, זה אפשר לבטל. לא לחלוטין, אבל גם ויתור זה אשליה. אני מרגישה שהוא מבטל. אם אני הייתי יכול לוותר, אז הרבה אנשים היו שמחים לוותר על מה שגורם להם סבל. כן, ההזדהות בתור אני ישות נפרדת גורם לי סבל. מה, מישהו לא היה רוצה לוותר על זה? זה היה תלוי בי כבר מזמן. העניין הוא שיש לראות מבפנים שהישות הזאת היא לא אמיתית, שזה דבר דמיוני. להתחיל להפנים ולהבין שזה בכלל לא מי שאתה. ולחוות את עצמך ולראות שהדבר הזה הוא חלום.
ככל שרואים שזה חלום, זה משחרר את עצמו ממך. כי אתה לעולם לא כבול. אתה תמיד חופשי, אתה לעולם לא משתנה. רק מה זה? זה התלבש כמלבוש, מלבוש, על העצמי, כלבוש. יש מילה כזאת, מלבוש? כן, כן, יש, מלבוש. מלבוש? מלבושים. הלבשה זה סופר. נכון, זה הלבשה. הלבשה זה בעצם, האגו לא רק שהלביש את עצמו על הגוף, הוא הלביש את עצמו על המקום. זה, אנחנו נפתח עוד פעם את ה-seer and the scene, התופס והנתפס, נעשה אותו באנגלית ועברית, שזה יהיה מוקלט שאנשים יוכלו לראות. כי פתחנו אותו קצת פה, ופתחנו אותו יותר במקסיקו. אז אם אי אפשר לוותר על האגו כי הוא בעצם לא קיים, אז גם אי אפשר להשתחרר מסבל. כי האגו מביא לסבל. רק, האגו הוא דמיוני, נכון? אז המחשבה היא דמיונית, נכון? והאי גורמת לסבל, נכון? גם הסבל. אז הסבל הוא לא דמיוני? רק מה שקורה, כל עוד אני מאמין שאני סובל, זה שאני אגיד הסבל הוא דמיוני לא ישחרר אותי מהסבל. זה לא יעזור. זה מה שאמרתי, אי אפשר לעשות מניפולציה על זה. אז כל עוד אני מאמין שהמחשבה היא אמיתית, ואז היא יוצר לי סבל אמיתי, ורגש שהוא נראה לי אמיתי, יש לי להתחיל לפגוש את זה שם, ולחזור ולבחון אם המחשבה היא אמיתית. ככל שאני אראה, או באותו רגע שאני אראה שהיא לא אמיתית, אז גם הסבל הולך עם זה, בו זמנית. לא התחושה, הסבל. ואז בואו נעשה הבדלה בהירה שיהיה בהיר. אף אחד לא סובל בגלל תחושה פיזית, או בגלל מה שקורה. הוא סובל בגלל המחשבה, כן? שנראית לו אמיתית. אז ברגע שרואים שהמחשבה היא לא אמיתית, הסבל שנראה אמיתי, גם במחשבה, בעצם גורם להיראות שיהיה סבל אמיתי. רק כשרואים שהמחשבה היא לא אמיתית, גם הסבל שהוא לא אמיתי נעלם. אז שניהם נעלמים בו זמנית. לא התחושה. לא התחושה. לא להתבלבל. מה זה אומר? אם אני מזוהה עם איזה מחשבה, וזה יצר לי כבר תחושה פיזית כרגש, תגובה פיזית למחשבה, זה מה שנקרא רגש, ברגע שאני אחקור את המחשבות ואני אראה שהן לא אמיתיות, התחושה יכולה עדיין להישאר. עד שהיא בעצם תיעלם, יש לה את האנרגיה משל עצמה. רק לא סובלים מהתחושה. סובלים בגלל שלא רוצים את התחושה, שלא אוהבים את התחושה, שרוצים להשתחרר מהתחושה. אז עוד פעם, זה במחשבה, לא בתחושה עצמה. יש לי שאלה, בקשר לנשמות, האם נשמות חדשות? תמיד זה, זאת אומרת, אולי. לא, השאלה היא תמיד זה נשמות שמתלבשות על עבר, או פתאום יש משהו חדש שאף פעם לא, זאת אומרת, יש, לא יודע, יש איזה קוסמוגוניה שאתה מתאר שקצת, זאת אומרת, זה חלום במילא. אני יודע, אבל זה מנסה להסביר כל מיני דברים. זה מפרק את החלום. יש נשמות אולי חדשות, כי זה נקוד, יש נקודת פתיחה ואבולוציה. זה חשוב מבחינת... יש אבולוציה, בתודעה יש אבולוציה. אז יש יותר וחדש יותר.